הטיפ שלי, go social, be social. אם פעם היינו אומרים, כשאתה ברומא התנהג כרומאי, היום אני אומרת, אם אנחנו נכנסים לרשתות החברתיות, אנחנו צריכים להיות חברתיים. זה אומר שאנחנו נשמח לענות לאנשים בפרטי, אנחנו נגיד להם, אפילו נעודד אותם לעשות כך, נפרגן לקולגות, נפרגן למועמדים, וככה אני מבטיחה לכם שהגיוס שלכם יהיה הרבה יותר מוצלח. Go social, be social.